שלום לכל מי שאיתי, כל מי שעושה איתי ועושה איתי את הדרך, כבר שבוע שני, יום שני. לכל מי ששומע את זה אחרי, מותר, זה בסדר. המדיטציות יהיו פה פתוחות חודש, אפשר לחזור אליהן, אפילו אם יש מדיטציה שאת אוהבת, שאתה אוהב. כל הכבוד לכל מי שמתמיד. ובואו נתחיל. אז הבוקר, הבקשה שלי מהמדיטציה הזאת, אני כזה הולכת בחושך בדרך לכאן, כדי לנסות להקליט הכי מוקדם שאני יכולה. הבקשה שלי הייתה לתת טעימה, חיבור להדרכה. אז מה זה ההדרכה הזאת בעצם? ההדרכה, אני קוראת להדרכה, אני יודעת שכל אחד יש שמות אחרים. לי זה נורא נוח לקרוא להדרכה העליונה הגבוהה. ההדרכה שלך היא העוזרים שלך. היא מי שאיתך כל הזמן. מי שכל הזמן איתך. מכירה אותך. עוברת לחוזה הנשמתי שלך. לבקשות שלך, למאהבים שלך. הדרכה מבקשת לך רק טוב. חיבור להדרכה נותן המון המון כוח. זה להיות בעצם ממש מחוברת לעצמי, למי שאני רוצה להיות, למה שנכון לי, קצת פחות למה יחשבו עליי, מה יגידו עליי, כל מיני כאלה. אז היום אנחנו באמת ניקח רק ממש טעימה קטנה, אנחנו בטוח נעמיק את זה יותר במפגשים הקבועים שלנו, שהתחילו כנראה אחרי חנוכה. בואי נתחיל. מישהי קצת. וגם למי שכבר הולכת בדרך הרבה זמן ומכירה מעולה את ההדרכה שלה. תמיד טוב רגע לעצור ולהקשיב ולחדד ולחבר יותר את הקשר. בוא נתחיל. ואנחנו לקחות 3 נשימות עמוקות עמוקות. רגע מרפות את השכמות, את הגב, קצת מזיזות את הגוף. אולי אפשר אפילו כזה, להתמתח. ולחזור פנימה לעצמנו, לציר האמצע שלנו. כמו תמיד, לפני שאנחנו עולות, אנחנו רגע מתעגנות אל האדמה, ממש מטילות עוגן. ומרגישות את האגן שלנו, ואת הצ'קרה הראשונה שלנו ממש ממש נוכחת, מחוברת, אוהבת את המידע שהיא צריכה. משחררת לאדמה מה שלא. יופי. לרגע יש מין תחושה כזאת שאני יכולה ממש כמו לצוף בתוכי. ריפוי מיוחד כזה. אני נשארת נוכחת. אני נשארת בתוך החדר. ועדיין אני צפה בתוך עצמי. אני מתחברת לידיעה הגדולה שיש בתוכי לגבי נושא מסוים. את לרגע ממש מתחברת לעצמך. לוקחת עוד כמה נשימות עמוקות, עמוקות, עמוקות.
וממש מרחיבה את בית החזה, ונפתחת, ומאפשרת לתחושת הציפה הזאת להרים אותך בתוכך. וכמו תמיד את לוקחת מהמדיטציה הזאת רק מה שנכון לך, ומתאים לך. קודם כל את. ואני מבקשת ממש להתחבר כרגע אל ציר האמצע שלך, ולהתבסס בו. אפשר לעצום עיניים. כמו להתחיל לדמיין ולזכור את החדר. ולראות מה קורה סביבך. בעיניים עצומות את יכולה לראות ולדמיין את החדר שלך. את הכורסה, ספה, מיטה, כיסא, בית, תקרה. את לוקחת עוד אוויר, ובעיניים עצומות מתחברת עוד יותר פנימה אלייך. ומאפשרת לתחושת הציפה הזאת בתוך הראש שלך. תמיד כאן, תמיד מעוגנת, לאדמה. ובתוך הראש שלך יש מעין תחושה של ציפה כזאת. את ממש מרגישה כאילו את רואה איזשהו גוף באלכסון צד ימין. לא לבקש לראות יותר מדי פרטים, אלא ממש להתחבר לנוכחות של מי שנמצא לצידך, של מה שנמצא לצידך. תקשורת כרגע, אך ורק עם ההדרכה העליונה. אך ורק עם ההדרכה העליונה. יופי. את מתחילה להרגיש את הנוכחות הזו, ממש פה לידך, ואת מתחברת אליה. לקחת עוד אוויר. ממש נותנת לה להציף אותך כרגע. אני אהיה שקטה ל10 שניות הקרובות. אנחנו ממשיכות לנשום ביחד, ואת מקבלת את המתנה שיש להדרכה שלך הבוקר. אפשר לשאול שאלה, אפשר פשוט לנוח ולתת לה. מה שמתאים לך, בעדינות. בקלילות, קלילות, מתחילה להיפרד רגע, וחוזרת לעצמך, מרגישה את בית החזה, לוקחת את המתנה שקיבלת, ונחה איתה היום, או הלילה, נחה. אם הרגשת שאת לא יודעת מה קיבלת, אם את מרגישה עכשיו, את לא מבינה כלום, זה בסדר גמור. שמת כוונה וזה מלא. זה מלא.
אני מקווה שזכית לטעימה קטנה מההדרכה שלך, ואני בטוחה שהעמקת את הקשר עכשיו עם ההדרכה שלך. בואו נמשיך את היום ותראו מה זה מציף. אנחנו כמובן נעמיק את זה יותר, מפגשים עמוקים וככה רחבים יותר. יצא לי מלא עמוק. זהו, מחכה להתראות ולהתחבק ביום ראשון הקרוב. ניפגש לנו ביחד. חיבוק, המשך יום מלא בשורות טובות.